אנחנו נמצאים היום ביום גדול ונורא, יום ההילולה של הארי הקדוש, רבנו יצחק בן שלמה. הארי ז"ל, שהיה מגדולי גדולי האומה הישראלית היהודית בדורות האחרונים, שעליהם רמזו בעלי הקבלה, עלית למרום, שבית שבי, לקחת מתנות באדם, שבי, רזמוז שמה כל האבות של הקבלה. שבי, ראשי תיבות, שמעון בר יוחאי. שבי, ראשי תיבות, יצחק בן שלמה, שזה הארי ז"ל, רבנו יצחק לוריא בן רבי שלמה, וגם הרשש הקדוש, שלום בן יצחק, נדמה לי, כן? שלום בן יצחק, גם כן, הרשש, רבי שלום שבזי, זכותו יגן עלינו, הרשש הקדוש, שרעבי, טעיתי, רבי שלום שרעבי, הרשש הקדוש, שיום ההילולה שלו זה י' שבט. אז זהו, אלה י' שבט, גם כן שבי, י' שבט, רמוז יום הפטירה של רבנו הרשש, אבל הארי הקדוש. מורי ורבותיי, זה כמו בן אדם שאומר, אני רוצה לדבר משהו על השמש. מה אתה יכול לדבר? מה אפשר לדבר? במילים פשוטות, כן, כמה שנוכל להבין, לקרב אל השכל, וזה קצת נוגע למה שאני מדבר אולי קצת היום, הארי ז"ל הרים אותנו טפח מעל גבי הקרקע. פירוש הדבר שעבודת השם של הארי ז"ל, כן, המקובלים, הרציניים, היום אתם יודעים, יש כל מיני מקובלים שאתה לא יודע אם מקובל או מטורף, כמו שהגמרא אומרת, מתחזים, עוד לא פתח את עיניו, חזר בתשובה לפני כמה זמן או משהו כזה, כבר נהיה לך מקובל. זה לא... אבל הקבלה, עולם הסוד, מרים, מרומם את האנשים טפח מעל גבי קרקע. זה רבדים אחרים של עבודת השם. רבדים אחרים, זה לא... אנחנו, ברוך השם, עושים את התורה, מצוות, מקיימים את הכל, לפי הבנתנו. אבל בא הארי ז"ל ונכנס עומק לפנים מעומק, והסביר מה אנחנו עושים, ואיך הקשר שלנו לנפש, רוח, נשמה, החיה היחידה שלנו, איך אנחנו מקושרים בכל האילן הקדוש, בכל הספירות הקדושות, מה האדם עושה בפעולות שלו. אז כל עבודת השם נהייתה מרוממת, טפח מעל גבי קרקע. זה תורת הקבלה, תורת הסוד. כל הארי ז"ל, זה פשוט לא יאומן. זה מי שרק קורא את השבחים שכותב עליו רבנו חיים ויטל, תלמידו המובהק, שבשבילו הוא בא לעולם, כמו שידוע, אמר לו, אני בשבילך באתי, הארי ז"ל נפטר צעיר. מה שהוא כותב בהקדמה לעץ חיים, מתאר מה שראו עיניו, אתה פשוט לא, אתה יכול פשוט לסגור את הספר, להגיד, תשמע, אני לא מבין, שיחת הדקלים, שיחת העופות, בקי בשורשי הנשמות, אומר לך, מה אתה, מה יהיה איתך, כל עלה ועלה, מה? דברים נוראים שהארי ז"ל, המערך הוא אומר על הארי ז"ל, דברים שנשגה מבינתנו. פה הבאתי ספר, מדבר על שבחי הארי ז"ל עם האיגרות המפורסמות, שרבנו שלמה שלומל, או שלומל, אני לא יודע איך הגרסה בדויקת, ידוע, זה הביא הוצאת אהבת שלום את כל האיגרות של רבנו שלמה הזה, שהוא היה נוכח ומספר סיפורים, קשה לקרוא את הכל, זה לילה שלם. והדברים נוראים על מה שהיה הארי ז"ל, כל המעשה של הארי ז"ל עם מרן הבית יוסף, והיה מחותן שלו. ידוע שהארי ז"ל והבית יוסף, מרן הבית יוסף, היו מחותנים. כל מה שהוא הוציא, נשמות וגלגולים, כל שיחה של השלהבת. שלהבת הנר, איך הנר דולק, ידע הארי ז"ל, עופות, חיות, הקיצר זה דבר שלא נתפס בשכל, וגם אם נרצה להבין מעט מן המעט, אין לנו אפילו סיכוי להבין. על זה רק בקיצור אני אומר, כי לא אני ראוי בכלל לבוא לדבר, אבל נתחזק ונראה מה נוכל לקחת אנחנו קצת, קצת, קצת משהו, איך תופסים כדי להמשיך הלאה בעבודת השם. אמרתי פעם, אחד הדרשנים אמר שמרן, הבית יוסף, השולחן ערוך, בא לרמוז על, וזה באמת על רגל אחד. מה זה על רגל אחד? על קצה האצבע, כמו שאומרים. אומר מרן,
השולחן ערוך בסעיף הראשון של שולחן ערוך. התגבר כארי לעבודת בורו שיהיה הוא מעורר השחר. אז שמעתי שאומרים דרשנים, או אולי זה כתוב באיזה מקום, אינני יודע, התגבר כארי לעבודת בורו, בא לרמוז לארי ז"ל. הארי ז"ל, כן, זה כמובן לא הפשט, אבל רמז נפלא מאוד, התגבר כארי לעבודת בורו. זאת אומרת, אדם שזוכה קצת לעשות את הדברים קצת יותר בעומק, קצת יותר בהבנה, הבן איש חי עליו השלום קצת הוריד לנו את זה לעולם המעשה, לפני כל דבר תגיד לשם ייחוד קודשא בריך הוא, במחשבה, בדיבור, במעשה, והתפילה כמו בן אדם, והתפילה מתחילה מסודרת, מאלוקנו ואלוקי אבותינו, לא מאוד, פעם הייתי באיזה מקום, אבל נכנסים אנשים באיזה שטיבלה, הלו, איפה יש פה מניין של הודו? ראשית כל אמרתי להם, הודו זה ליד יפן, לא יודע איפה, תחפשו בגלובוס. לא אומרים הודו, אומרים הודו להשם קירו בשמו. איפה זה הודו? איפה יש פה איזה שטיבלך, איזה בית הכנסת שהודו? למה הודו? למה הודו? מה זה, תרנגול הודו? ראשית כל לא אומרים הודו, אומרים הודו. הודו, לשון הודעה. ודבר שני, למה אתה מתחיל מהודו? למה? יש סדר לתפילה. יש סדר עולמות, אדם מתחיל מהעשייה, יצירה, בריאה, עד שמגיע לאצילות, בעמידה, אחרי זה יורד מהאצילות, עד שחוזר בחזרה. יש סדר לכל דבר ודבר. תראו רק מה שאומר החידה על מי שמפסיד אמירת אלוקנו ואלוקי אבותינו בקורבנות, בבוקר. איזה זכות, אנחנו רק זוכים מאמירת העקדה. חבל. מדלגים על זה, מתחילים מהודו, מהודו ועד קורס, 7 ו-20 מהמדינה, למה הודו? תראו, אם היינו רואים את הזקנים הפשוטים של הדורות הקודמים, אנשים מעמך, מירוחה, מאופקים, אני לא יודע אם בראש העין או בית שען, כל אלה שבאו מארצות המזרח, אנשים, איך הייתה התפילה? אין לדלג, אפילו עוד אחת. מתחילים כמו בן אדם, למה בא אריזל? וסידר את התפילה, הכל מסודר. כותב הבן איש חיים, אחד בא מדלג. דילוגו על היהבה, מוריד מפה, מוריד משם, עושה מעשר מפה, מעשר משם. אומר, בסוף הוא ישלים, נגיד הוא ישלים. אחרי שהוא יגמור, ישלים את ההתחלה, את הסוף, את האמצע. אומר, משל, למה הדבר דומה? לאדם שלובש גופייה, ציצית, חולצה, סוודר, חליפה, מעיל. כן, זה הסדר. קודם כל גופייה, אחרי זה ציצית, אחרי זה חולצה, יש סדר. מה בן אדם, תשמע, אתה יודע מה, אני לבש את המעיל קודם, בסוף אני לבש את הגופייה, אחרי זה לבש את החולצה, אחרי זה את הטלית. אני לובש, כן, אתה לובש, אבל אתה לובש לא כסדר. אז התפילה יש לה סדר. האנשים הפשוטים היו מקבלים יראת שמיים מתפילה כמו בן אדם. היום באבונותינו, האינסטנט, איי, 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 והירדוף לבן, כל החיים ברדיפה, ברדיפה, כל התפילה היא לא תפילה, וכל הזה, הייתי פעם אפילו תמיד חכם אחד, קורא את חוק לישראל בתוך העמידה, החזן גמר עמידה, והוא עוד לא גמר, הוא קורא בינתיים חוק לישראל. אחר כך, למה? כל דבר יש לו את המקום שלו. אין לך דבר שאין לו מקום ואין לך שעה, יש סדר. תתחיל כמו בן אדם, תבוא 10 דקות קודם הזמן, תתחיל אלוקנו ואלוקי אבותינו, לשם ייחוד קודשא בריך הוא. אתה יודע איזה תפילה זאת? זו תפילה אחרת לגמרי. אבל אני מתפלל, כן, אבל אתה מתפלל, בא אריזה, זכותו יגן עלינו, היום היורצייט שלו. אומר לך, יש סדר לתפילה. יש סדר לכל דבר ודבר. אז האריזה על... הקדוש הזה, זכותו יגן עלינו, בא ואומר, תשמע, אני מרומם אתכם טפח מעל גבי קרקע, אל תהיה מקובל, לא למה תכוון כוונות הרשש, אבל תחיה את החיים קצת יותר ברמה. זה רמוז, אמר אחד הדרשנים, בסעיף הראשון של שולחן ערוך, התגבר כארי לעבודת בורו, שיהיה הוא מעורר השחר, תדע לך, התגבר כארי, כארי ז"ל, רבנו יצחק לורי האריזה, התגבר כארי לעבודת בורו. תדע לך, אומר השולחן ערוך, שיש עניין גם שאדם יתגבר כארי. אני פוסק את ההלכה, ודאי, יש הלכה. מה שנפסק שולחן ערוך זה מילה אחרונה, אין מי יערער על זה, חס ושלום. אבל אומר מרן, התגבר כארי את צורת התפילה, את כל המושג של תפילה, הסדר בתפילה, הכל, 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 זה עולם אחר. מי זה האריזה? נראה רק סיפור אחד שהיה.
מביא את זה כאן, את המעשה הזה, מרן הבית יוסף, והרבנו האריז"ל היו מתפללים באותו בית הכנסת, היו מחותנים, אז היה מעשה שהאריז"ל ידע את המחשבות של מרן רבי יוסף קארו. המעשה מופיע בספר מעשה צדיקים לרבי אברהם חלפון. המעשה ככה, מעשה במרן ז"ל, שהיה מתפלל, מרן הכוונה שולחן ערוך רבי יוסף קארו, שהיה מתפלל עם הארי בבית הכנסת, יחד, בכל יום, והרב ז"ל, הארי ז"ל, היה מתפלל תפילת 18 עם הכוונות, הארי ז"ל, מה, הפשיטה, כל כוונו, מתעכב הרבה, לוקח העמידה הרבה זמן. מרן השולחן ערוך היה מתפלל על דרך הפשט, כמה לוקח לו, ודאי פחות מאשר הארי ז"ל. ופעם אחת התפלל לרב ז"ל כמנהגו, העריך בכוונות, הארי ז"ל, והשלים, גמר את העמידה, חצי שעה, שלושת רבע שעה, לא יודע כמה, ומרן ז"ל לא השלים. מרן השולחן ערוך רבי יוסף קארו נהיה יותר מקובל מהארי ז"ל, לא גמר את העמידה. והרבנים אשר היו עמו בבית הכנסת, הם הראו, כן תמהו, מהו העניין? טוב, ודאי שחיכו למרן הבית יוסף, אור העולם, חיכו עד שיגמור את העמידה. הארי ז"ל גמר, מרן השולחן ערוך לא גמר. אחר כך, ראו שהוא מתעכב הרבה, קרא הרב ז"ל, הארי, כן, לשמש בית הכנסת, אמר לו, לך למרן ז"ל ואמור לו באוזניו, הוא עלה למעלה, מרן השולחן ערוך מרוב הפלפולים שלו בתורה, ותגיד לו, למרן רבי יוסף קארו, שזה מה שהוא חושב בראש שלו, משנה ערוכה במסכת כלאיים, פרק ת' משנה ד', שם כתוב, המרדעת של החמור, אין בה משום כלאיים. ככה להוריד את מרן לעולם הזה. באמצע התפילה, מרן חשב על איזה הלכה. ושמע מרן ז"ל ואמר, האמת כך. מרן יודע מי זה הארי ז"ל. ולא חידשתי שום דבר בתפילתי, שום חידוש. אלא, כשעמדתי בתפילה, עלה בדעתי מרדעת של חמור. הכיסוי של החמור. האם יש בה משום כלאיים או לא, ונתעלמה ממני שהיא משנה ארוכה. ולפיכך הייתי מחשב בדינה ולא התפללתי. אתם מבינים מה שכתוב פה? אתם מבינים מה שכתוב פה? נורא נורא עוד, זה לא דבר שבשכל שלנו. הוא יודע מה חושב מרן, ולכת בזה תמיד גם מי זה מרן, רבי יוסף קארו. זה אין לנו הבנה בו. אבל הארי ז"ל יודע מה הוא חושב, והוא אומר לו, רבינו יוסף קארו, יישר כוח. כבודו יכול לרדת לעולם הזה, להפסיק לגלגל בראש את כל השס ואת כל הבבלי ירושלמי, הוא לא ידע את השכח, את הדין שבמרדעת של החמור, זה משנה ארוכה, באותו רגע נעלם מעיני מרן השולחן ארוך. אתם מבינים מה זה הארי ז"ל? יש לנו הבנה בכלל מהו המעשה שהיה עם רבי ישראל נג'רה, הידוע זה כולם מכירים, שהוא קרא לו, תשמע, אתה הרמת את השרבולים שלך באמצע תפילת, באמצע הסעודה, אם קשרת שירי שבת, כל המלאכים באו, אתה קצת היה חם, הרמת את השרבול, כולם הלכו. הארי ז"ל יושב בבית שלו, עושה סעודת שבת, או שולח שליחים לרבי ישראל נג'ר, זכותו יגן עלינו, תשמע, המלאכים ברחו, תחזיר את הלבוש שלך. הקיצר, מה שאני רוצה להגיד, שאין לנו הבנה, וגם אם נשב כל הלילה, אין לנו מושג הבנה בגדלות של הארי ז"ל, להבין אותו, לא שייך בכלל, זה לא התחום שלנו. אבל מה שנוגע לענייננו, בזה גם נקשר לעניין של הימים הנוראים, הימים הנוראים כפשוטו, כן, אמרתי ימים נוראים, הבין המצרים זה גם כן ימים נוראים. נוראים, תרתי משמע, נוראים, נוראים. השם יעזור שנזכה לגאולה השלמה. אבל ידוע, וזה אולי מה שנדבר על זה קצת, מרן הארי ז"ל נפטר גיל צעיר. גיל צעיר, והוא אמר, הסיבה היא בגלל שהיה בן אדם לחברו, כידוע המעשה, שהיה ריב בין אנשים שם, של התלמידים, נהיה מזה מחלוקת, הקיצר משירי את הסיפורים הללו, מה שמופיע, בן אדם לחברו. אבל, אומר רבנו חיים ויטל על רבנו הארי ז"ל. וכף החיים הביא את זה, העתיקו את זה גם האחרונים, משנה ברורה ועוד נדמה לי, כולם מעתיקים את הדברים של העדות שמעיד לנו רבנו חיים ויטל על הארי ז"ל, שכל מה שהוא השיג
בעבודת השם, בדרגות, זה שהיה בשמחה. זאת אומרת, השמחה הייתה מלווה אותו, והיה עובד את השם יתברך בשמחה, ואם האדם הוא בשמחה, יכול להגיע לדרגות הכי גבוהות בעבודת השם. יכול להגיע לעבודת השם הכי גבוהות שיש. וכתוב גם בשאר הכוונות, בעוד, שכמה הוא מטריע על זה שבן אדם שמתפלל, ומתפלל חס ושלום בעצבות, התפילה לא, לא, זה בר מינן זה. זה לא, זה לא, זה לא זז. תפילה כזאת היא לא זזה. כמה הוא מדבר על זה שמתפלל בעצבות, התפילה היא לא עולה, לא זז, העסק לא עובד. צריך שמחת השם. גם בימים הקשים האלה שאנחנו נמצאים בהם, ימי בין המצרים, תמיד צריכה תהיה עבודת השם יתברך בשמחה. ומעיד מערכו על האריזה שכל מה שהוא השיג, זה בגלל שהיה לו את עבודת השם בשמחה. נדבר על זה קצת בהמשך, וניקח את זה קצת לענייננו, מה נוכל בימים האלה להתחזק בעבודת השם. מה, באמת, שאנחנו חושבים, כן, עוד השנה 1953, מחלוקת 53-52 לחורבן בית המקדש. 1953 שנים לחורבן בית המקדש השני. אנחנו חוזרים כמו ריטואל קבוע כל שנה בין המצרים, קצת קשה לשמוע את הימים האלה, ואיך אני אמרתי פעם למישהו, אל תקרא בין המצרים, אלא בין הצימרים. האנשים, רוב הקושי שיש להם, הוא חושב, מה אני אלך, איזה צימר, אני אלך אחרי תשעה באב, ולאן אנחנו נבלה, ואן אלך בחופש. בין המצרים, נהפך קצת להיות בין הצימרים. ומה לעשות, זה המצב שלנו, אין לנו הרבה אפשרויות, אנשים תרודים כל השנה, זה החופש שיש. הזמנים האלה, השלושת השבועות האלה, זה כזה קצת תקוע. קצת מרגישים כאילו לא מתאים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? מה בדיוק נדרש? האם עוד הפעם נשב על הרצפה, עוד הפעם נבכה, עוד הפעם, מה, איך אנחנו זזים מהעסק הזה? זה לא צחוק, 1900, כמה כבר נשאר עד סוף האלף השישי, איפה? דברים לא ברורים, אני לא, גם לא יכול להבין ולהסביר, לא אני שיסביר, אבל באמת שחושבים שאנחנו עושים את מועדי השם יתברך כל השנה כולה, אם זה פסח, אם זה סוכות, אם זה פורים, אם זה חנוכה, זה חגים, שמחה. אז טוב, אז חוגגים, שמחה תמיד אתה יכול לעשות אותה, בכל מצב שתהיה. משל, למה הדבר דומה, אתה מוזמן לאיזה חתונה, כן? אתה מכיר קצת, לא מכיר קצת, כן, אתה בא, משתתף בשמחה של החבר. ישבת אולי, אכלת אולי, לא אכלת, עשית כמה ריקודים, אמרת לו, מה זה לטוב, הבאת מתנה, היה לך שמחה, כן. לא שמחה כמו אבי החתן או אבי הקלה, או כמו החתן והקלה, אבל שמח עם החבר, שכן, חיתן מישהו, קרוב משפחה, אתה בא לשמוח. מה השמחה? מה שאני יכול להשתתף, מה שאני מבין, מה שאני יכול לשמח. להבדיל בצער, אדם לא יכול לצער, להשתתף בצער חברו, אלא אם כן הוא ממש נכנס תחתיו, חש אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, כל החגים שנתתי לכם זה שמחה. שמחה תמיד זה טוב. כל מה שאתה, שמחה תמיד זה טוב. אם בסוכות, אם בפסח, הכל טוב ויפה. אבל פה, בחג הזה, שעתיד להיות חג בעזרת השם, הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, השלושת השבועות, מה הדרישה הנדרשת מאיתנו? מה הולך פה? אני כל שנה, אני חושב שאני מערר הרהורי ליבי, אבל הרבה אולי חושבים ככה, מה יהיה הסוף? מה, יהיה המצב יותר טוב? מה בדיוק? אז נשב על הרצפה, נבכה, מגיע מוצאי שבת, מוצאי תשע באב, נגמר תשע באב, יאללה, מתחילים עוד הפעם עם השירים, ברוך השם עם החתונות, ברוך השם, הודו להשם כי טוב. אז מה עשינו, מה עלינו מוטל, מה עושים? איך מזיזים את העגלה התקועה הזאת, 1953 שנים, איך אנחנו מזיזים את זה? האם ככה נמשיך? אז מה הולך פה? אני כל פעם חושב, אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל באמת צריך פה הרבה התבוננות. בפרשה שלנו גם ראיתי רעיון, אולי זה קצת ייתן איזה כיוון, אני לא יודע, אבל הפרשה שנקרא אלה הדברים,
אשר דיבר משה אל כל ישראל במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופה, בלבן והחצרות ודי זהב. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מביא רש"י את מדרש רבותינו, שכל המקומות האלה, לבן, תופה, בלבן והחצרות ודי זהב, אלה מקומות, מה אלה המקומות האלה? אלא משה רבנו הוכיח את ישראל ברמז, הזכיר להם את המקומות, ואתם תבינו לבד, פה חטא העגל, פה קורח, פה דיזהה, פה חצרות, כמו שרש"י מביא את כל המקומות ששם עם ישראל לא התנהגו כראוי. משה רבנו מוכיח אותם, אבל הוכיח אותם בלשון הסתרת, בלשון של אהבה, ואתה תבין לבד, תבין לבד, כמו משל שמביאים, שהבן חטא לאבא שלו, האבא רק רומז לו, אתה תבין לבד, תקן את המעשים שלך. משה רבנו, אף על פי שאחר כך, בהמשך הפרשיות, אנחנו נראה שמשה רבנו תוקף חזק, ותרקמתם תחת אבותיכם, ותרגנו בעוליכם, הוכחה רצינית. אבל כאן כנראה אולי בהתחלה התחיל בדרך כזו של הוכחה בלשון רמז. אומר להם, אתם יחסתם במעשה העגל וכו', ומוכיח אותם, מוכיח אותם, לפני שהוא נפרד מהם, ב-12 חודש, ב-1 לחודש הועיל משה, בעת התורה הזאת. מוריי ורבותיי, פה יש שאלה מאוד גדולה, כבר מהירים את זה, נדמה לי גם האור החיים הקדוש שואל, וכמה מפרשים מהירים. עם מי משה רבנו מדבר? עם מי? אתה מדבר הרי עם הבנים שלהם. זאת אומרת, כל אלה שעשו את חטא העגל כבר לא חיים. אולי נשארו קצת, האחרונים. אתם יודעים שבט"ו באב, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב, שבנות ישראל יוצאות, חתונות, זיווגים, למצוא את בן זוגם, וגם פסי מדבר. זאת אומרת, עם ישראל שהיה אחרי המרגלים, יום לשנה, יום לשנה, 40 שנה במדבר הזה איתם ושם ימותו, אומרים רבותינו, מה היו עושים עם ישראל? כל שנה ושנה בתשעה באב היו חופרים קברים ולובשים תכריכים, כותבים אולי צוואה, נפרדים מבני הבית, כל אחד ואחד נכנס לקברו, לא יודע מה יהיה. בבוקר יוצאת בת קול ואומרת, יבדלו החיים מן המתים. חיים מן המתים. מי שחי עוד הפעם קם, חוזר לבית שלו הכל, מי שמת, מת. 40 שנה. אם נחלק את זה, לא יודע את החשבון כרגע, אבל בערך 15,000 כל שנה, אם נגיד 60,000, 600,000 יוצאי מצרים, כן? בערך כל שנה, תשעה באב, היו נחסרים. בשנה האחרונה, זה היה כמה חודשים לפני פטירתו של משה רבנו. אהרון הכהן נפטר באלף, באלף אב, כמו שהיה היורצייט שלו ביום שבת, הגיע תשעה באב. בשנה האחרונה, לפני כניסתם לארץ ישראל, נשארו בערך, אני לא יודע בדיוק, כן? בערך לפי החשבון, 15,000-20,000 איש. ואלה יודעים, גמרנו, זה השנה האחרונה, הם גם כן חפרו, הרי כל השנים כולם, כל חבריהם מתו, נשארו הם, והם יודעים שזה שנה האחרונה, 40 שנה, זה שנת ה-40. כל אחד ואחד מהם יודע שזה יום האחרון שלו. תשעה באב, נכנסים לקבר, בבוקר? כולם קמו לתחייה, אף אחד לא מת, מה הולך פה? אמרו, אולי טעינו בתאריך, זה היום לא תשעה באב, אולי זה שמונה באב, חטא באב, לא הגיע התאריך. וכן הלילה שאחר כך, עוד הפעם נכנסו לקברים, עוד הפעם כולם קמים. אמרו, אולי טעינו בעיבור השנה בתאריכים, הרי לא היה להם כמו שיש לנו לוח שנה מסודר, אז אולי באמת זה לא התאריך הנכון, עוד לילה נכנסו. כולם קמים, י', י' א' באב, י' ב' באב, י' ג', עד שהגיע ט' באב, אמרו, רגע, רגע, כבר זה לא יכול להיות. הנה, הלבנה, רואים אותה, זה אמצע החודש. לא יכול להיות שזה תשעה באב, עבר כבר חצי חודש. הבינו שהקדוש ברוך הוא סלח להם. אז זה פסקו מתי מדבר. אז, אבל כולם כבר לא נמצאים, חוץ מה-15,000 שהאריכו ימים, הקדוש ברוך הוא סלח להם. כמו שמעתי פעם מרבנו ראש הישיבה,
רבי שלום הכהן, שליטה, אמר לנו פעם, למה באמת אלה האחרונים באמת זכו להישאר? הוא אומר, דבר רעיון נפלא, אומר, ודאי כל שנה ושנה, כולם התפללו, ריבונו של עולם, יש ילדים קטנים בבית, תשאיר אותי חי, כולם התפללו, אבל אמרו, אולי השנה זה לא יהיה אני, כי יש עוד כמה עשרות אלפים, מאות אלפים בעם ישראל, לא בטוח שבתשעה באב הזה הוא ימות, אז התפללו, אבל לא התפללו כל כך חזק. אבל בשנה האחרונה, אלה שנשארו, ודאי יודעים, אלה גמרנו, ודאי הם לא יחיו, כי זה השנה האחרונה, והקדוש ברוך הוא אמר, במדבר הזה יתמו ושם ימותו, והם רואים 38, 39 שנים, שאף אחד, שכל המתים, מתים ונחסרים ונחסרים, כל יוצאי מצרים שהיו בחטא המרגלים, אז הם יודעים שאין סיכוי, אז הם יודעים שהשנה זה שנה האחרונה שהם נשארים פה, והם התחילו להתפלל מעומק דליבה, וואה, איזה תפילה, איזה תפילה, בוקעת ריקים, הוודאי שיוצאת, כי אין אפשרות אחרת, אין עוד שנה, נגמר. אז הם ידעו, היו בטוחים שהם לא יחיו. תפילה כזאת שיצאה מאום כדי ליבה, עזרה להם, והקדוש ברוך הוא ויתר להם על שלא ימותו. ככה הסביר ראש הישיבה, ולכן אלה האחרונים, הקדוש ברוך הוא יאללה, רובו ככולו, כבר עם ישראל כולו, נשארו אלה יאללה. בכל אופן, מה נמצאנו למדים? שכל הדור ההוא לא היה. מתו. משה רבנו עומד בשנה האחרונה, מה הוא אומר להם? אתם עשיתם חטא העגל וחצרות ודי זהב ואחד עשר יום יחום. אתה מוכיח אותם, זה תוכחה כמו שרש"י מביא ברבותינו, רק הוא הוכיח אותם ברמז. אבל את מי אתה מוכיח? הם כבר לא חיים. אתה מדבר עם הבנים שלהם, הבנים שלהם לא חטאו בחטא העגל, הם נולדו אחר כך. אז מה ההוכחה שמשה רבנו אומר לעם ישראל, ביום הזה שהוא מוכיח אותם, קמתי וזה, חצרות, זהב, עגל הזהב, הם בכלל לא היו שם. אתה מוכיח את אחד שהוא לא עשה שום חטא, הם לא אלה שחטאו בחטא העגל, זה הבנים שלהם, כי אלה שחטאו כבר לא קיימים, אנחנו נמצאים בשנה האחרונה לכניסתם לארץ. כך שואלים, אור החיים הקדוש ועוד, שואלים, שאלה יפה מאוד. אחד התירוצים הנפלאים זה ככה, זרוק, יש גמרא בבא קמא שאומרת, זרוק חוטרה היקרה קאי. זה משל. שאתה זורק חוטרה זה קרש, עץ. שאתה זורק קרש כלפי מעלה, היקרה קאי. זה משל שכל דבר חוזר אל שורשו. כוח המשיכה במשל, זרוק חוטרה היקרה קאי, אתה זורק קרש לגובה, הוא יורד למטה, חוזר לשורש שלו. אומר הקדוש ברוך, אומר משה רבנו, מה שהיה הוא שיהיה. אני מוכיח אתכם על חטא העגל, אתם לא הייתם בחטא העגל, אבל בגנים, באפשרות לחזור על אותו החטא, אנחנו באבותינו ואנשי ביתנו, מאוד מאוד מסוגל שבן אדם יעשה את מעשה אבותיו, יחזור על אותם החטאים. אז נכון שאתם בפועל לא הייתם, אבל אותם החטאים שהיו, אותם החטאים יכולים לחזור. זרוק חוטרה יקרה קיים, משה רבנו מוכיח אותם נכון, אולי אתם בפועל באופן אישי, לא עשיתם את החטא הזה, אבותיכם, אבל זה יכול לחזור, זרוק חוטרה יקרה קיים. זאת אומרת, נמצאנו למדים, התוכחה של משה רבנו, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, אומר המדרש, אל תקרא דברים אלא דבורים. מה הדבורה הזו? שהיא עוקצת, מכניסה את כל כוחה, את הארס, ומתה. אף משה רבנו כן, נתן את התוכחה שלו, את כל הכוח שלו, ונפרד מעם ישראל, אבל נתן להם את הזץ, את המוסר, כמו שאומר, השלה הקדוש, דע לך, שהספר המוסר הכי טוב שבעולם, זה הספר מוסר של משה רבנו. משה רבנו חיבר ספר מוסר, מה זה חובת הלבבות, ואורחות צדיקים, מסילת ישרים, מנורת המאור, ראשית חוכמה, פלא יועץ, מה? אומר ספר דברים, אומר השלה הקדוש דע לך, ספר דברים הוא הספר המוסר הכי גדול שיש, כי משה רבנו חיבר את זה, ויש שם תוכחת חיים, אבל מה זה נוגע אליי? אני לא הייתי בחטא העגל, אם היינו לומדים את ספר דברים, נראה לי יש צדיק גדול בדור רבי יושיה, פינטו, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, הוא מכניס את העניין הזה של ספר דברים, אני ראיתי
קצת התעסקנו עם כמה אנשים, אפילו חילוניים, אתם לא תאמינו, נשים חילוניות, קורות כל שבת חומש דברים. התפלאתי, מה להם חומש דברים? יושיה פינטו אמר שלקרוא חומש דברים, חומש דברים, קוראים כל שבת. עשרות, מאות, אלפים, אני לא יודע, בארץ ובחוץ לארץ. הוא הכניס את זה, אני לא דיברתי איתו, אין לי את הזכות באבונות הערבים. אבל ספר דברים, תקראו, ואנשים לוקחים את זה, אנשים חילוניים, לא תאמינו, אני נתקלתי, אני יודע מה אני אומר. נשים חילוניות, קוראים חומש דברים, כל שבת קוראים חומש דברים. הוא הכניס את זה, אולי יש לו איזה מקורות ודאי, אבל השלה הקדוש אומר, ספר מוסר הכי טוב זה ספר דברים. התוכחה שנוקבת, משה רבנו נותן לדורי דורות, זה לא רק לדורו, כמו שאומרים על הפסוק הראשון. נמצאנו למדים שמה שהיה הוא שיהיה. זאת אומרת, החטאים נמצאים, ואנחנו צריכים עדיין לתקן. כמו שאמרה, אמרה, כמה בירה הבית שני עדיין לא נבנה, עדיין מרקד בינינו השטן. שנאת חינם עדיין לא התקנה. אז זאת אומרת, אותה שנאת חינם, השם ירחם, או שלא ברכו בתורה תחילה, אותם הדברים עדיין קיימים, עדיין קיימים, זה נורא והיום. ואדם ישאל את עצמו, הנה ברוך השם, יש הרבה תורה בעם ישראל, מה הולך פה, למה הדבר הזה לא מסתדר? אז גם האריז"ל פה היה איזה מעשה שהוא הביא, אני מקווה שאני אמצא את זה מהר, כי יש פה מלא מלא מעשים עם מקורות, הוא אומר, כן, כל התורה שנמצאת זה לא טוב, זה לא היה, לא הולך לסיטרא אחרא, ואני יודע איזה דברים נוראים, ושאני לא... השם מרחם, זה דברים שקשה להבין אותם, כן? יש ברוך השם הרבה תורה, אבל הוא אומר, תשמע, זה לא זה. זה לא זה, הדברים האלה עדיין, הקדוש ברוך הוא אומר לנו שצריכים עדיין לתקן. מה נעשה? מה נעשה? אז אם כן, אם נרצה לבוא ולתקן, אומרים רבותינו, מה שהיה הוא שיהיה, אדם צריך לראות מה הוא יכול לתקן את המעשים, איך אנחנו לוקחים קצת לענייננו. אז קודם כל אני אומר דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, נכון זה ימי אבל, אבל צריך להיות לעשות את עבודת השם בשמחה בכל מצב. אסור שאדם ייכנס לייאוש ולדכדוך ולעצבות. אמרתי איזה וורד קטן, איזה הערה, כתוב משנכנס אב ממעטין בשמחה. מה זה משנכנס אב? מי שנכנס, ממעטין שמחה. ממעטין את השמחה. מה זה ממעטין בשמחה? אני אומר רעיון, זה ודאי לא הפשט, אבל רעיון כדי לה... מי שנכנס אב ממעטין, אבל בשמחה. צריכים לעשות מנהגי אבלות, הלכות, אין ספק, שולחן ערוך, ודאי, חס ושלום, צריך לעשות מנהגי אבלות. לקדוש ברוך הוא ריחם עלינו השנה, אין לנו שבוע שחל בו תשעה באב, יהי רצון שיתבטא לגמרי, ויהפך היום הזה לששון ולשמחה. אז יש התמעטות בשמחה, מיעוט זין בתמוז מורידים, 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 עד שבוע שחל בו, אנחנו לא אוכלים בשר, לא שותים יין, מראש חודש, וממעטין, ממעטין, אבל בשמחה. משנכנס אב ממעטין, בשמחה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב, חס ושלום, שיש שברון לב, שיהיה חס ושלום דכדוך וייאוש, ואתם יודעים מה קורה במדינה, לא צריך להגיד לכם, הרי אנחנו מבינים שזה לא דבר שאפשר להבין, איפה אפשר להגיע, עד איפה אפשר להגיע, ריבונו של עולם, לא יאומן כי יסופר, והכל השקר של התשקורת, וכל אלה ממלאים פה מים על כל הרשע והפשע שעושים האלה ראשי הממשלה האלה, והם פוצה פה והם מצפצף, זה לא דבר שנתפס בשכל, מה הולך פה? רפורמים, רפורמים, לעקור את התורה, לעקור את הרבנות, לעקור, לשבר לה. מה הולך פה? אז אנשים נשברים, כואב הלב, כואב הלב. אחרי ש-73 שנים, באיזה רשע מרושע, קוראים לו שר הדתות או שר הדלתות, מתן. רק היה פעם מתן תורה, היום זה נהיה מתן כהנה. את התורה הוא זרק, ומתן, נשאר לו עם המתן, התורה כבר אין. מתן כהנה קוראים לו להשם מרחם. 73 שנה אתם הרסתם את העולם, הוא אומר. עשיתם אורתודוקסיה, אתם הרחקתם את היהדות, הרחקתם את היהודים, השם מרחם. השם מרחם שעומד שר דתות ואומר ככה, אני לא רוצה להגיד קטגוריה על עם ישראל, אבל זה שובר את הלב.
שובר את הלב, הלב נשבר, מה הולך פה? אנחנו צריכים לדעת בשמחה, עבדו את השם בשמחה, יש פה מהלכים שאנחנו לא מבינים, אין לנו הבנה, עבדו את השם בשמחה, בכל מצב. מי לנו גדול מהחפץ חיים? החפץ חיים הרי כל ימיו היה בוכה ומשתוקק, והיה לו בגד מיוחד לבית המקדש, ואם מישהו פעם, או, הנה הוא בא, הוא קפץ מהכיסא, חשב שמרו על המשיח, פתאום דיברו על איזה קרוב משפחה, או מישהו שהגיע. הוא כל כך היה חדור אמונה במשיח, בבניין בית המקדש, וללמוד על בית המקדש, ללמוד את הקורבנות, הכניס את הכל. אדם יכול להישבר, הוא היה האדם הכי שמח שבעולם. זה לא, זאת אומרת, צריך לעשות את כל מה שמוטל עלינו, אבל צריך תמיד להיות בשמחה. זה דבר ראשון. אם חס ושלום אנחנו נשבר, אם חס ושלום נהיה בדכדוך ומרה שחורה, אז יהיה צער הניצח. מה שקודם כל מוטל עלינו משנכנס אב ממעטין, אבל בשמחה. אם לא, אנשים לא יוכלו להחזיק מעמד. שנבין, אנשים כבר שבורים. אנשים יש להם מלא בעיות. כל אחד יש לו איזה פקלה. כל אחד יש לו איזה חבילה. זה בר מינן, בנים לא נשואים, זה בנות לא נשואות, זה פרנסה, זה ככה. הכל מסובך. אתם יודעים שהכל מתנקז לדור הזה, ואנשים יש להם חבילות חבילות של קשיים. אז אם חס ושלום אנחנו נשבר יותר ונדחדך יותר, לא נגיע. אומר לך, זה אני לא רוצה. צריך לעשות את הכל, להאמין בהשם יתברך, והכל לדעת שמאיתו יתברך, ולעשות את זה בשמחה. חשבתי, הרי אומרים, שלושה דברים באים בעשה החדת, משיח, מציאה ואישה, כך הגמרא אומרת. טוב, באישה פתאום הביאו לזה איזה שידור שהוא בכלל לא חשב, מציאה. הלכת בדרך, ראית מציאה, נו. אבל משיח יבוא בעשה החדת, אנשים חושבים על זה יום ולילה, מתפללים על זה. מה, איך יבוא משיח בעשה החדת? שלושה דברים באים בעשה החדת, משיח, מציאה ואישה. איך המשיח? אבל אנחנו מתפללים יום יום, מתחזן עינינו בשולחן לציון, מתפללים על משיח בן יוסף, התפילות, אנחנו כל אחד מתפלל, אז מה פשד משיח יבוא בעשה החדת? אני לא יודע, אני אומר פירוש. לא, אין הכוונה שלא נחשוב, עד אבל צריכים להאמין, ציפית לישועה כל יום ויום. אבל תשיח את הדעת. תפסיק לחשוב על זה, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הוא יודע בדיוק בדיוק מתי ואיך והכל, הכל מסודר ומחושבן. בעשה החדת, אל תכניס את הראש שלך למה שלא נוגע אליך. הקדוש ברוך הוא יש לו את החשבונות שלו, מבינים, לא מבינים, ביתה, אחישנה, מה, איך יהיה אחישנה, מה נשאר כבר עד סוף העולם? רבי לוי נחמני היה מקדושי ירושלים, הוא אמר, זכו אחישנה אפילו דקה אחת. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא מקדים את הגאולה, בדקה זה נקרא אחישנה, על דקה. אחר כך ראיתי שהמקור לזה בקדמונים לפני כן, זה רק שמעתי בשמוע, אבל ראיתי שזה מופיע כבר לפני כן, כבר דורות מגדולי העולם אמרו את זה כבר לפניו. אבל שמעתי משמוע, אחישנה אפילו דקה. אתה מבין מה זה אחישנה? אנחנו לא מבינים. גם לא תפקידנו להבין. זה נקרא עשה החדת. אתה תתפלל להשם יתברך וכל שנייה תחשוב על המשיח. כל רגע ורגע תחשוב על המשיח, מתי תבוא הגאולה. אבל עשה החדת. מה זה עשה החדת? זה לא ענייני. זה לא נוגע אליי, אתה לא מנהל את העולם, יש בירה, יש מנהיג לעולם. אנחנו לא יכולים להבין, זה קשה לנו להבין, כי אנחנו לא שייך שנבין. איפה הלכו כל התפילות, שכל התנאים, האמוראים, הצדיקים, איפה? איפה הלכו כל האיסורים של עם ישראל? השואה, אינקוויזיציות, גזרות. מה? איפה? לאן זה? מה הולך פה? לא מבינים. אנחנו גם לא צריכים להבין. זה כך פירשתי, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון. משיח בא בעשה החדת, פירושו של דבר כל שנייה ושנייה תחשוב על המשיח ותתפלל עליו, כמו החופץ חיים שלא ישיח דעתו מהמשיח רגע, ואם אומרים לו, הנה הוא הגיע, מישהו צועק בבני הבית, הגיע, או, הנה הוא הגיע, הוא ישר קופץ. המשיח הגיע. איך הגעת למשיח עכשיו? בסוף אחד מבני הבית הגיע, אז הוא חשב שהמשיח. הוא כל הזמן חי את המשיח. כל שנייה. כל עבודת השם שלו זה גאולה ומשיח צדקנו. אבל עשה החדת. אני עובד את השם יתברך מה שצריך לעשות, עושה מה שמוטל עליי בשמחה ובתו לבב, עם כל מה שצריכים לעשות את האבל ולהתאבל והכל והכל, אבל אסור לנו להיכנס לייאוש. אנשים ששומעים מה שקורה פה,
לא נדבר כבר על חולאים וקשיים ופרנסה, הכל, הכל, כל אחד יש לו את הלקראת הסוף, אז כל אחד יש לו איזה פקלה, איזה חבילה. אסור לנו להוסיף על זה עצבות ודכדוך הנפש, אלא עבדו את השם בשמחה, בכל מצב ובכל עת ובכל יום, גם בתשעה באב. זאת אומרת, גם בתשעה באב שאנחנו מתאבלים, מתאבלים בשמחה. יודעים שהקדוש ברוך הוא אבינו רואינו, והוא יודע בדיוק מה שהוא עושה, זה לא תפקידנו להבין. זה נקרא היסח הדעת. אל תפלפל הרבה, כי זה לא ענייננו. אתה תתפלל כל שנייה על המשיח. כל רגע. אבל היסח הדעת, זה לא עניינך מה שקורה. אם לא, אדם לא יחזיק מעמד. אחד הסיבות שלא התגלה הקץ, אם היו אומרים לעם ישראל אז, עוד 2,000 שנה יבוא המשיח, היו מתייאשים. אבל איך החזיקו מעמד 2,000 שנה? כל שנה אומרים, הרגע יבוא, היום יבוא, מחר יבוא, היום יבוא, כל שני הוא חי שהרגע הוא יבוא. ככה החזקנו מעמד 1,900 שנה. 1,900 שנה, זה לא נתפס. איך החזקנו מעמד? כי אמרנו, מחר יבוא, מחר יבוא. ככה חיינו, וככה אנחנו חיים. אבל חס ושלום, שלא נשבר ברוחנו, לא בנט, ולא שר הרשע, שר האוצר, שר הרשע, איך שתרצה תקרא לו, ולא שר הדלתות, כל אלה כקליפת השום לא יזיזו דבר, רק שלא יעשו חס ושלום, לא יפגעו בתורה הקדושה. אנחנו נתפלל, נעבוד את השם יתברך, נעבור את הכל, נעבוד את השם יתברך, נחזיק בעץ החיים. אבל בכל מקום, לצאת סתם ככה ידי חובה, אנחנו צריכים לדעת מה מוטל עלינו. אז בואו נראה במאמרי חז"ל. יש בגמרא, במסכת נדרים בדף פ"א, וגם במסכת בבא מציעא בדף פ"ה. על מה אבדה הארץ? דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים. על מה אבדה הארץ? שאלו לחוכמה, למה אבדה הארץ? אין תשובה. שאלו לנביאים, למה? למה החורבן? למה אבדה הארץ? אין תשובה, לא יודעים, לא יודעים. עד שמה הקדוש ברוך הוא בעצמו ויאמר השם על עוזבה מתורתי. פלא פלאים. אם עזבו את התורה, איך אתה לא יודע? הרי הכל גלוי וידוע, איך אתה לא יודע שעזבו את התורה? זה דבר שרואים אותו הכל רגע וצד ושאל. מה זה על עוזבה מתורתי? שהקדוש ברוך הוא אומר על עוזבה מתורתי? איך אפשר להבין עוזבה מתורתי ואתם לא יודעים? אלא מה הכוונה על עוזבה מתורתי, על שלא ברכו בתורה תחילה? ככה הגמרא אומרת. מה זה לא ברכו בתורה תחילה? מה זה? שלא עשו ברכות התורה? דברים קשים להבין. כבר שם תראו ברן במסכת נדרים דף פ"א, מביא בשם רבנו יונה ומשבח את הפירוש שלו, שלא הייתה התורה חשובה בעיניהם לברך עליה. גם זה נשגה מבינתנו. בכל אופן, לבוא ולומר על עוזבה מתורתי שלא ברכו בתורה תחילה, בפשטות, זה מתאים לבני תורה, לתלמידי חכמים, לגדולי הדור, לא ברכו בתורה תחילה. כאילו, בדרגות אנחנו מדברים פה, שלא ברכו בתורה תחילה. איזה פירוש שנפרש לפי כל המפרשים? יש גם הבח המפורסם, באור החיים סימן ממזיין, דברים נוראים, כן? הבח, כן, דברים שכמה פירושים נאמרו בזה. אבל אם אנחנו פותחים את הגמרא, במסכת יומא בדף ט', שם הגמרא אומרת, על מה עבדה הארץ? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. או יש גמרא שאומרת, על שהעמידו דבריהם על דין תורה, מדקדקים דין תורה. אלא מה, דין בגץ? מה, להעמיד דבריהם דין תורה זה? לא, אלא שלא עשו לפנים משורת הדין. מתעקש. השם ירחם, יש אחד רב עם החבר שלו, לא יודע על מה, על מרפסת שהוא הוציא, מוציא לו את הנשמה. לא רוצה להגיד קטגוריה על עם ישראל, אבל נורא והיום לפעמים. על מה אתה מתווכח? לא, אני רוצה דין. מה אתה רוצה? תעשה לפנים משורת הדין. לא חרבה ירושלים, אלא על שהעמידו דבריהם על דין תורה. ככה אני רוצה ויהפך העולם. אבל תראה, אולי אתה יכול קצת לבוא לקראת השני, לפני משורת הדין? לא! אתם מכירים את האנשים האלה? השם ירחם! עומדים על זה כאילו... השם ירחם! אני לא רוצה להגיד קטגוריה, אני מכיר כמה וכמה סיפורים. על מה ולמה? תוותר, תוותר! לא יגרם לך נזק! למה אתה מרעיד את אמות הסיפים על הזכויות שלך? זכויות שלך, נכון!
אבל יש מקום גם לוויתור, יש מקום לפנים משורת הדין במידת האפשר כמובן, לא מדבר על הפסדים שהאדם לא יכול לעמוד בהם או שהוא ניזוק מהם, אבל יש כאלה, עולים על בריגדות, אחר כך לך תוריד אותם, הוא אומר לך זה ככה, זה הלכה, זה דל, הלכה, הלכה, אבל בהלכה יש גם, הלו, לפנים משורת הדין, וכמה מחלוקות, כמה ריב, כמה שנאה בין שכנים, בין אחים, בין ירושות, בין... כל הירושות, אתם יודעים מה זה ירושה? עושה את הבן אדם רש, עני. אל תשאירו ירושות, לא צריך. תעשה את הכל, תמכור בחיים שלך. רק מחלוקות, רק צרות יש מירושות. אין חר, אין כלום. הכל בלגן. רק כסף, כסף, כסף. לא, אני רוצה ככה, ואני רוצה ככה. לאן מגיעים עם זה? הכל עורכי דינים לוקחים את כל הכספים. והולך הכל למשפטים ונשאר ככה ואחד לא בא לסמכות של השני ואחד רב עם השני על מה? על מה? ככה הדין הם יהיו דבריהם על דין תורה חרבה ירושלים אני מציע לכם אף אחד שלא ישאיר ירושות יש גמרא במסכת גיטין ריש לקיש תעשה הכל בחיים שלך אל תשאיר שום דבר אומרת הגמרא ריש לקיש שנפטר לא ישאיר כלום נדמה לי בדף ממזיין, אומרת הגמרא שמה. רשלקי שנפטר לא השאיר כלום. מה הירושה שלו הייתה קבד אמוריקה, איזה קופסת קורקום. אחד השאיר ירושה. כל הירושה שלו אין, כלום. ועל זה הוא אמר ועזבו לאחרים חילם. יש כמה פירושים בזה, כרגע לא הזמן. עזוב, אתה רואה מה שקורה. לא, דין תורה. האמינו דבריהם על דין תורה, אני לא זז. חרבה ירושלים. אז אם כן, השאלה נשאלת, יש כאן סתירה בגמרות. פעם אתה אומר על עוזבה מתורתי, שלא ברכו בתורה תחילה, ופעם אתה אומר, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, והעמידו דבריהם על דין תורה, לא עשו לפני משורת הדין, וואו, נראה כמו איזה מערב הפרוע. אז מה הולך? על זה או על זה? השאלה הזאת כבר נשאלה, כבר על שייח הקדוש, הפירוש שלו על איכה, בפרק א' עומד על השאלה הזאת, גם החידה עליו השלום בספר נחל אשכול, בפרק שני של מגילת איכה, גם הוא שואל את זה, יש הרבה תירוצים בזה, אני אגיד רק שני תירוצים, שאולי נוגעים לענייננו. השייח הקדוש שואל את השאלה הזאת, תחליט על עוזבה מתורתי, או עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, מה הולך? על מה? מה אנחנו צריכים לתקן? אומר על שייח הקדוש משל נפלא, מתוק מדבש. אומר על שייח הקדוש, היה מלך אחד שהיה לו נגן, מנגן, זמר, יודע לנגן ניגונים שאין לתאר ואין לשער, ושר שירים בצורה פלאית ביותר. אבל אומרים לו, תשמע, הנגן הזה בר מינן, עושה ככה ועושה ככה, נורא והיום. אמר, תשאירו אותו, לא נורא, תשאירו אותו, אני אטפל בעניין. מעביר, סולח לו. עוד הפעם באים אליו אחרי חודש. אדוננו המלך, זה בר מינן נואף, בר מינן גונב, גזלן. כל העבירות הוא עושה. מה אומרים העולם? אתה עושה לו פרוטקציה. תשאירו. אז בינתיים זה בסדר, אני מטפל בעניינים. מה יכולים להגיד למלך? אם המלך אמר, המלך יודע. קוראים לו, עוד הפעם, תשמע מה הולך פה, איזה מעשים הוא עושה, ועוד הוא נתלה בך, ואתה... תשאירו אותו. אבל יום אחד בעיר... אותו הנהגה נחתכה ידו, נשבר לו הכל, הכל שלו נהיה כל עורב. והיד שלו שהייתה מנגנת כבר לא עובדת. אמר המלך, עכשיו תתלו אותו. כל העונשים שרציתם תתנו לו עכשיו. אה? מה קרה? מה קרה? אומר המלך, כל עוד שהוא היה שר ומזמר לי, אז הניגון שלו, אין כמו שר בעולם. אין כמו יודע לנגן, אני ויתרתי, למה זה חשוב לי, הנגינה שלו שובה כל לב, מרגיעה אותי, אני צריך את זה, נכון, הוא עושה עבירות, עושה זה, עושה פשעים, עושה הכל, אבל אני צריך את השירה הזאת, עושה לי נחת רוח. אבל כאשר אתם מודיעים לי שנפסקה השירה, נגמר הכל, הכל נגמר? כבר אין טעם, מגלגלים עליו את הכל. זה המשל הנפלא של האלשך הקדוש. אומר האלשך הקדוש, עם ישראל באמת, באמת היה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אבל כל עוד שהייתה תורה בעם ישראל, והתורה הייתה מנחמת הקדוש ברוך הוא, יש תורה בעולם הגונה מגנה ועצו למצלה,
הקדוש ברוך הוא העביר, העביר עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. יש את התורה, יש את הנגינה, יש את התורה שמחזיקה את העולם. אבל כאשר אתם אומרים על עוזבם את תורתי, כאשר התורה נעזבת, שלא ברכו בתורה תחילה, עוזבם את תורתי, באותו הרגע גם עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, בר מינה, התגלגל עליהם גם העוונות האלה, לכן עבדה הארץ. אז זאת אומרת, לפי דברי האלשיך הקדוש, זכותו יגן עלינו, היה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, היה, אבל היה את התורה שהייתה עומדת כתריס בפני הפורענות, אבל כאשר זה לא, חוזר הכל לשורשו הראשון. איזה תירוץ נפלא, איזה תירוץ מתוק של האלשיך הקדוש. מה זה התורה הקדושה? אולי מישהו יודע את הפקס של ההוא, ראש הממשלה הזה, או שר הפעור, לא יודע אם זה יעזור, ודאי לא יעזור, אנחנו נתפלל להשם זה יעזור. אולי ידעו מה זה התורה הקדושה, מגנה על עם ישראל, בני התורה, לומדי התורה, כמה הוא מתענג על התורה הקדושה, שחס ושלום לא תעשנה ידיהם תושייה, לגוע במשיח השם, בתורה הקדושה, משחקים באש, השם ירחם, התורה הקדוש ברוך הוא מדבר ברמזים. אתם ראיתם, ביום הזה שהוא הקים את הממשלה שלו, הקורונה, המקרונה הזאת התחילה לחזור, הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, זה התורה, ככה אומר האלשיך הקדוש. יש עוד פירוש שאומרים המפרשים, פירוש נפלא. הקדוש ברוך הוא אומר, כל אחד ואחד צריך להגיד בשלי הרעה הזאת. לא יגיד אותו האדם שלומד בבית התורה מהבוקר עד ערב, שהוא תלמיד חכם, אני בסדר, הכל זה בגלל אלה ואלה ואלה ואלה. היה אסון במירון, השם ישמרנו, היה אסון במיאמי, היה כל מיני אסונות, בהשם ירחם. אז כולם אומרים, זה בגלל הפאות, זה בגלל האייפון, הכל נכון, זה אמיתי. אבל אל תוציא עצמך מן הכלל, אל תגיד זה בגלל זה וזה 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 ואתה בסדר. זה ודאי שזה אמיתי, השם ירחם, אייפון, השם ישמרנו, נורא והיום. מי, השם ישמרנו, לא להגיד קטגוריה חס ושלום בימים האלה. אבל אל תגיד שאתה בסדר, גם אתה צריך לתקן את מעשיך. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, שני הדברים האלה גורמים, מצד אחד הגמרא בנדרים, על עוזבם את תורתי שלא ברכו בתורה תחילה, זה מדבר לתלמידי חכמים, לעוסקים בתורה, גם אתם צריכים לתקן מעשיכם. זה צד אחד, אבל צד שני, גם עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה וזה גורם. ולא יגיד האחד, תשמע, אני בסדר, ההוא השם. ההוא השם, להטיל את האשמה על האחרים, זה אסון שאין כדוגמתו. וזה ראיתי פעם פירוש נפלא מאוד. הגמרא אומרת, כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים. מה הקשר? מה הקשר מי שמשמח חתן וכלה, כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים? אצלנו פה באזור הבוכרים, אתם יודעים, אולי זה מובן, למה אתם יודעים, כולם בונים, גרים בחירבות, כל הבחורים, זה שמתחתנים, החתן והכלה, אין להם איפה לגור, תראו אותם גרים למטה, ובאו במחילות עפר, בנקרות צורים, נכנסים, אין איפה לגור, מה לעשות? אז גרים ככה, מלמטה ומלמעלה, יש, אתם יודעים, ביתר עילית וביתר תחתית, גרים בביתר, מתחת האדמה, מעל הירח, גרים. אז כל הבונה שמח, אתה כאילו בנה אחת מחובות ירושלים, תראו פה, כל חיר בשכונות האלה שווה כמה מיליונים. למה? מה לעשות? זה המצב. זה כמובן מליצה. אבל הפשט, שהקדוש ברוך הוא אמר ושימח את אדם הראשון, משמח, כל המשמח, חתן וכלה. מה היה השמחה שהקדוש ברוך הוא שימח את האדם הראשון? מה, הוא רקד לפניו ואמר לו, זה, מה היה המשמח? שמח תשמח רעים אהובים. אז אומרים אחד הפירושים, פירוש יפה ונפלא, שהקדוש ברוך הוא בא להוכיח את אדם הראשון, אז הוא אמר לו, למה אכלת מעץ הדעת? אמר לו האדם הראשון, האישה אשר נתת עמדי, אני בסדר הרב, קדוש ברוך הוא, אני בסדר, אין בעיה, היא אשר נתת עמדי, מכאן שכפרה בתורה, היא אשמה, אני בסדר, הולך לחווה, חווה, למה עשית את זה? למה אכלת מעץ הדעת? אני בסדר, הנחש שישיאני ואוכל. הנחש שישיאני, אני בסדר. אומר הקדוש ברוך הוא, פה אני רואה דבר שהוא בעייתי. כל אחד אומר, השני השם, אדם הראשון אומר חווה השם, החווה אומרת ההוא השם, וזה השם, וזה השם.
אם כל אחד לא מאשים את עצמו, זה חורבן. תראו לכם זוג שמתחתנים, והוא מאשים אותה והיא מאשימה אותו. מה יהיה? צלחות מעופפות. אתם תארי לכם בית כזה שהאישה אומרת, אתה השם, ובעלה אומרת, את השמה. וואו, וואו. צלחות מעופפות, כיסאות מעופפות, השם מרחם. בא הקדוש ברוך הוא אומר, לא, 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 פה צריכים לעשות צום. משמח, אני רוצה לשמח אתכם. כל אחד יגיד, אני השם. אם אדם הראשון יגיד, אני השם, וחווה תגיד, אני השם, אה, יבוא השלום. אז אם כן, כל המשמח, חתן וקלה, כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים, שזה הסוד בחורבן, כי בחורבן היה כל אחד מטיל על השני, כל אחד אומר, אני השם, והוא אומר, אני השם, וזה אומר, אתה השם, וכל אחד מטיל על השני, זה נהיה חורבן ירושלים. אבל אם יודעים להגיע לנקודה שכל אחד יודע, אני צריך לתקן, אז זה בונה אחת מחורבות ירושלים. איזה רעיון נפלא. לכן, מוריי ורבותיי, נזכה שבדרת השם יברך שנה הבאה, שהוא כבר לא יהיה פה, אלא יהיה בבית המקדש, נזכה לגאולה שלמה, בניין בית המקדש, בקרוב, בנחת, אמן ואמן.